חסרות לי איזה שתיים, שתי שעות שינה. זה בכולם. לא, כי אני אגיד לך מה, אני הולכת לישון נורא מאוחר, אני לא עייפה. ובשבע ביקשתי השכמה, ושנתי איתך. יופי, טוב, עכשיו תסתכלו אם אין אף אחד בחוץ. עוד דקה. החוצה שנייה מתחילה למעלה. יש שתי עוד דרכים לעלות למעלה. אחד, מי שרוצה לעלות דרך הרמפה ויכול, ואם לא, יש מעלית. מעלית. אני רוצה רגע. איזה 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 It's nice? Yes. You love it? טוב, אז עכשיו אחרי שבעצם שעשו פעם
Magic dream. חלום קשור אחד. אוקיי, כולם ראות את העבודה? אנחנו יכולים להתקדם? בכל דבר שאתה רוצה ליצור, אתה צריך ליצור מזון, בקופות המכונות. בקופות המכונות. אבותינו. היא בסופית. וזה מתחילים. על כל דקים וכן. נכון. מן המיצר כרעתי חיה בתהילים. אז איפה זה כתוב? אני לא רואה לקרוא את כל זה, אני לא רואה לקרוא. הנה, שרעתיך ועתי חיה בנת. כן, זה יפה, אז ככה. זה עוד מעט איזה, גרין. וואו. Yeah.